גן הדובדבנים נמכר? נמכר. מי קנה? אני קניתי. אני... רגע רבותיי, יש לי רעש בראש. כל המילים, כמו נמלים. הגענו למכרז, דרגנוב כבר שם. ללאוניד היה רק 15,000. ודרגנוב ישר הציע לשלם את החוב פלוס 30. קלטתי שאני מתחמם. נדחפתי בעצמי עם 40. הוא 45. אני 55. הוא מעלה ב5, אני ב10. טק, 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 טק. שמתי 90,000 פלוס החוב, בום! מזל טוב! גן הדובדבנים שלי. שלי. שלי, אלוהים. גן הדובדבנים שלי. תגידו לי שאני שיכור! שהתחלקתי על השכל שאני חולם. אם אבא וסבא שלי היו קמים מהקבר ורואים אותי אצלו פחין שלהם שציירו לו על הגב עם שוט. לא פחין המפגר שרץ יחף בחורף. לא פחין שקנה את האחוזה הכי יפה בעולם. אני קניתי את האחוזה שבה סבא שלי ואבא שלי היו עבדים. איפה שלא הרשו לה להיכנס, אפילו למטבח. אני ישן הלילה. לא, לא, לא. לא, זה הכל הזיה. זה נדמה לי, מישהו בטח דחף לי משהו לוודקה. זורקת לי את המפתחות. כאילו אני כבר לא בעלת הבית יותר. בסדר. מה זה משנה עכשיו? הלו! תנגנו משהו! אני צריך מוזיקה! בואו לראות איך לא פחין מוריד גרזן על גן הדובדבנים! בואו לראות איך העצים נופלים! נבנה פה בתי קיץ! והנכדים שלנו והנינים שלנו יחיו פה חיים חדשים. הלו, לא שמעתם מה אמרתי? מוזיקה! למה לא שמעת בקולי? מסכנה שלי. יפה שלי. גמרנו. אין דרך חזרה. די. שזה יהיה כבר מאחורינו, שיגמרו כבר החיים הדפוקים האלה ויתחיל משהו חדש. היא בוכה. בוא נעבור לחדר השני. נשאיר אותה לבד, בוא. לא, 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 לא. מה זה צריך להיות? מה זה מוזיקה זה?
לא, לא. כשאני אומר מוזיקה, אני מתכוון למוזיקה! תגידו שלום לאדון החדש, הבעלים של קהל הדובדבנים! הכל אני יכול לקנות. הכל.